כך שלא יישמע קולכם, ואנחנו נוכל להתחיל. אז לדאבוננו, לפני 10 ימים נפרדנו מיורם תיארלב, באמת איש מאוד מאוד מיוחד, לא כאן עכשיו המקום, כי לא באנו לדבר על כל תכונותיו באמת הבלתי רגילות שהיו ליורם, אבל אחת התכונות שבאמת בלטה אצלו, הייתה א', רוחב היריעה ורוחב הידיעה, והשלווה וההכרה שהכל אפשר לעשות בשקט, ממש בביטחה. אני, על פי בקשה של כמה, יש פה כמה קבוצות, שביקשו שאני קצת אדבר על היצירה של יורם, גם פרסמתי מאמר גדול במקור ראשון, במוסף שבת האחרון. אני אחלק את הדברים שלי לשני חלקים, תחילה על הספרים, אחר כך אדבר על השירים. אתם תוכלו כמובן לשאול מה שבכל שידיעתי מסגת אני אענה לכם. יש שמחתי איתנו פה, אפשר לומר, בזום הזה, נמצא איתנו מי שהכיר היטב, היטב, היטב את יורם, וזה דוקטור מרדכי נאור, מותק נאור. בעצם היכרות שלי עם יורם מתחילה בחדר של מותק, כשמותק משמש עורך במחנה נחל ומחנה גדנה. אז, ויורם היה סגנו. מכאן שאם יהיו שאלות שאני לא יודע, אין לי ספק ש... שמותקה יוכל לענות. אני רק אומר, אולי אספר לכם, שלא מעט אנשים הכירו את יורם, באמת, ולא ראיתי אדם שאמר איזה מילת ביקורת עליו אי פעם, אבל ככל שאני יודע, בדבר אחד, אני הייתי שונה קצת מאחרים, ואני אגיד לכם גם במה. אני לפני הרבה מאוד שנים פניתי ליורם, זה רק דוקטור נאור יכול לזכור, הוא התחיל לערוך סדרת של ספרים בנושא השואה עבור ההוצאה לאור של משרד הביטחון, זה לא התפתח למה שרצו, זה לא חשוב כרגע, אבל אני אמרתי לו שאם הוא נוסע פעם לצפון, אני מעוניין להצטרף אליו ככה ואולי נעבור ביגור. ואכן זה קרה, הוא נסע לאיזה מחבר של ספר שהיה בצפון, ואמר, אתה ביקש, אמרתי, כל דרך נדבר, נעבור ביגור, והסיבה לכך הייתה שבזמן מסוים של חיי, הדרכתי טיולים בנחל יגור, ירדתי את כל נחל יגור מהכרמל למעלה עד למטה, ומאוד עניין אותי הזווית ראייה של יורם, וכך יצא שהגענו, טיילנו באזור של נחל יגור, באזור של יגור עצמו, וביקרנו גם בקיבוץ יגור עצמו, ובעצם טיילנו קצת עם השירים, כל המסע הזה היה מסע בעקבות השירים של יורם הכתובים והמולחנים. אולי עוד יום יבוא ואני אספר את הסיפור יותר בהרחבה, אבל זו הייתה בשבילנו הזדמנות באמת לדבר על הרבה דברים שבדרך כלל לא דיברו איתו עליהם. מכל מקום, אני רוצה לפתוח באותו, בקטע, שאומנם כבר ציטטתי אותו, אבל אני אביא אותו עוד פעם, זהו הקטע שנפתלי בנט, בתוקף היותו שר החינוך, נותן ליורם תיארלב את הפרס היצירה על שם אורי אורבך, פרס היצירה היהודית על שם אורי אורבך, והוא כותב לו, חבר השופטים כותב כך, לצד השירים הרבים, יצירתו מגוונת של תיארלב, שזורה כולה בהתכתבות בלתי פוסקת עם מקורות היהדות,
ובקריאה רבת השראה, רצינית ומחויכת, נתינת הפרס אפוא ליורם תיארלב, מבטאת הכרת תודה גדולה על קלאסיקות נפלאות, המהלכות עמנו בביצות פתח תקווה, בגבעת התחמושת, בהר הירוק, ברחובנו הצר, ובעוד מקומות רבים בארצנו הקטנטונית. נו, כבר אתם רואים שבהמלצה הזאת יש כבר כמה וכמה מהשירים של יורם, ובסוף הספר שלו, על ברכי אבות, שעוד אזכיר אותו, בסוף הספר על ברכי אבות, יורם מביא, או מתאר את מה שנקרא ארון הספרים שלו. אבל כדי להגיע לאותו קטע, כמעט הייתי אומר לכם, צריכים לקרוא את כל הספר על ברכי אבות, אחרת לא מוצאים את זה, כי זה ממש בסוף הספר מנוקד, יפה, ושם בעצם אתם מגלים את מקורות היצירה היהודית של יורם. אבל הסיפור של יורם ביצירה יהודית מתחיל במקום אחר, והוא מתחיל בבית ספר בבאר שבע. זה נשמע מוזר, אבל בבית ספר בבאר שבע, יורם מבקר בבית ספר, ואז הוא רואה בחדר של המנהל, בצד הוא רואה ערימה של ספרים, והוא מתחיל להסתכל על ערימת הספרים, וערימת הספרים מושכת אותו, והמנהל אומר לו, תיקח מה שאתה רוצה, הוא גם כותב את זה בכמה מקומות, ויורם מחליט לקחת שם ספר מסוים, שהוא לא יודע עליו למעשה שום דבר, חוץ מזה שהנושא מעניין אותו, והספר נקרא שבט מוסר. הספר הזה הוא ספר שנכתב במאה ה-18 על ידי יהודי שישב באזמיר שבטורקיה, ויורם מבקש ולוקח מקבל את הספר, ובעקבות זה הוא מוציא את הספר הזה שאתם יכולים לראות, ותאר ליבנו. והייתי קורא לזה פירוש יורם תיארלב לספר, הספר המוסר, זה ספר מוסר שנקרא שבט מוסר של אליהו הכהן. זה לא אותו אליהו הכהן שאנחנו מכירים, הוא מפרסם את הספר ב-1712, ויורם כותב לספר הזה, כמו בדף תלמוד, הוא כותב לו פירוש. ככה זה נראה. אתם יכולים לראות, הדף נראה כמו דף גמרא, כאשר דני קרמן מוסיף פה איורים, יש פה איורים של עמוד, גם לעתים קרובות יש איתור של עמוד, למשל כמו הדבר הזה, ויש איתורים גם שהם בשוליים, ויורם בעצם אומר גם לדני, כפי שדני העיד, ש... אני לא שומע כלום, ואני מציע כרגע לא להתערב, אחר כך נשמע את כולם. ודני ככה קצת משנה את הציורים, אבל יורם כותב הקדמה לספר וכו' וכו'. אני אתן לכם דוגמה. מעלות אישה, זה הפרק הראשון, ויורם בפירוש הרית, אני קראתי לזה פירוש הרית, חבל שלא כתבת את זה, ופירוש הרית זה רבי יורם תיארלב, ואז היה צריך לרקוד כתוב פה בצד, הוא קרא לו ותאר ליבנו, זה פירוש הרית, והוא אומר כך, שהוא פותח את הספר בישמח אדם ויגל הבוחר, אישה כשרה ממשפחה, כולם ברורים, כולם צדיקים, ויורם כותב כך, נקת הבוחר באישה, נקת לשון השוק, כאילו הולך אדם ובוחר לו אישה, כשם שהיו בוחרים תרנגולת בימים שבטרם היות הניילון, שעוטף את התרנגולת, בסופר. והוא ממשיך ולא נתכוון לכך, אלא בא להראותך שאדם צריך לבחור את האישה, ואין האישה בוחרת את האדם. אתם מבינים שהפירוש הוא פירוש קליל וחביב כזה ונעים לקריאה, ואז מה שקורה, יורם יום אחד מקבל זימון לבית דין צדק
בירושלים במאה שערים, שמזמנים אותו לדיון על הספר הזה. והוא כמובן, אני חייב להעיד, לא לקח את זה יותר מדי ברצינות, אבל מה שכן הוא עשה, היו לו שתי חששות. הוא בעצם דאג שהם מזמנים בעצם את מי שסידר לו את הספר בצורת סדר של גמרא, ושהם בעצם רוצים להניש אותו, זה אחד, ולכן הוא אמר לו, אל תבוא איתי, אני אלך לבד. והדבר השני, הוא אמר, הוא שאל אותי אם אני הייתי רוצה לבוא אליו, אמרתי לו, ודאי שהייתי בא. ואז הוא אמר, אני אצלצל לבית הדין, הוא שאל, יש שם את המספר טלפון, אמרו לו, אף אחד לא נכנס איתך פנימה. אז הוא אמר, תשמע, אמרתי לו, במצב הזה מה אני אבוא? לשבת שם בחוץ, לחכות, חבל לזמן. אבל הוא נסע, שמע, ואני רוצה לקרוא לכם את הפסק הדין, שקיבלתי את המקור של פסק הדין, זאת אומרת את הדפוס, את המכתב הרשמי, יורם פעם נתניה, וזה נעלם לי באיזשהו מקום, אבל בזכותו של דוקטור נאור קיבלתי את זה בחזרה, קיבלתי שוב פעם, והרי אני קורא לכם את מה שנאמר שם. הוא אומר לו כך, הם אומרים לו כך, חיללת את שבט מוסר באופן נורא ומבהיל, בהדפיסך אותו כאילו ביאור עליו, עם דעות כוזבות ותמונות תאווה רחמנה לצלן. זה מה שדני קרמן צייר. ומי יודע מה עונש הנשחה הצדיק על חילול כבודו. זה אליהו הכהן. לכן עליך, על פי התורה, לשרוף את הספרים הנ"ל ולבערה מן העולם, בין מה שיש לך ברשותך ובין מה שנמצא להפצה אצל אחרים. ואולי תהיה לך קצת כפרה בזה על חומר האבון הנורא שעשית וחיללת כבוד התורה וכבוד הצדיק הקדוש לכל ישראל. ואם קשה לך הדבר, ייתכן שנוכל להשתדל אשר מבין היהודים הכואבים על כך שישתדלו להשיג כספים לקנות ממך ספרים, והם יבערו את הספרים מן העולם. אותם אנשים היו גם צריכים, היו אמורים לאסוף את הספרים מהחנויות וכו' וכו'. אז חברים יקרים, התוצאה של אותו פסק דין הייתה אחת. חמש מהדורות נוספות של הספר בהוצאת זמור הביטן. זו הייתה התוצאה. זו הייתה התוצאה של פסק הדין. ויורם כמובן אז עדיין נתפס לזה, והוא מוציא אחר כך ספר שנקרא מצא בעין, אישה מצא טוב באלף, מצא אישה מצא טוב, והוא כותב עליו עזרה, נא הקשיבו גבירותיי רבותיי, פיקחו נא עין, כי אתם עומדים לקרוא מה שלא קראתם עדיין, וידויים ומונולוגים של נשים חסרות בושה, שעשו דברים שלא עשתה עוד שום אישה, מעשים כונועזים, חצופים ואמיצים, ובמי בעצם מדובר שם בכל הספר, בנשים מאוד מאוד ידועות מהתנך, רחב הזונה, בנותיו שלות, יעל שרה והגר, ושתי, בת שבע ועוד ועוד. ועל הספר הזה גם כן הוגשה נגדו תביעה משפטית, אבל היא נדחתה מהר מאוד על ידי בית המשפט בתל אביב, כי יורם אמר, על מה בעצם הוא תובע אותי? על אות אחת ועל שום קשר שלו בספר. אז התובע תבע 5,000 שקל, וגם אותם הוא לא קיבל. שלחו אותו לביתו ושישלם את ההוצאות. אז זה הספר הזה. אבל שני הספרים האלה הביאו 5 ספרים בלתי רגילים שכתב יורם. ועליהם אני בעצם רוצה להתמקד, אבל הם בעצם העניין המרכזי של הכתיבה ביהדות של יורם. כי צריך לזכור שיורם נוטש את הכתיבה של שירים ופזמונים במקביל לעזיבתו או לכניסתו לכתיבה יהודית. ובאמת, דיברתי איתו על זה, דיברנו איתו על זה, היינו נפגשים די לעתים קרובות, ויורם אומר, אני לא יכולתי
הוא אמר, הוא נתן לאנשים הרבה מאוד הסברים מדוע הוא עזב את כתיבת הפזמונים, אבל בסך הכל כאשר הוא מרגיש שהוא נכנס יותר ויותר לתוך הספרות היהודית, הוא מרגיש שהוא ממש מנותק, מתנתק מהעניין הזה. אבל שנדע שיורם מאוד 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 אהב את העובדה שמחדשים את השירים שלו, הוא שיתף פעולה עם זמרים, ולמשל הגאווה הגדולה של יורם בעת האחרונה, ממש בחצי שנה האחרונה של חייו, הייתה הפרויקט יעלה ויבוא שמחדשים בו את שיריו, ויוצא תקליטור, אני לא יודע מי היום, זה היום הולך הכל לאינטרנט, אבל יצאו ביצועים חדשים של השירים של יורם, והוא השקיע בזה לא מהזמן, הוא גם היה הולך לאולפן לשמוע, והתקנו אותו כל הזמן, והוא ממש הרגיש שזה חלק בלתי נפרד באופן ממשי מהיצירה שלו. צריך לזכור שאת השירים שרים בדרך כלל שר זמר אחד, זה לא כמו נניח שירים של להקות צבאיות ששרו תמיד בלהקה, ולכן הוא מאוד מאוד נכנס לתוך העניין הזה. אבל אני רוצה בכל אופן להתחיל בשני הספרים שאני חושב שבאמת הם, אם תרשו לי, אני אומר בלי גוזמה, שאלה שני הספרים שנותנים ליורם באמת את הרגשה שהוא חלק מארון הספרים היהודי, שבהם באה לידי ביטוי התרומה, או מתחילה לבוא לידי ביטוי התרומה הגדולה שלו בתחום הספר, לא רק העברי, אלא היהודי. ופה לזכור, יורם תמיד אמר, שהוא חילוני גאה, אבל הוא היה חילוני שלא היה יכול לחיות בלי היהדות. זה ממש תואם את אותה הגדרה שאמר עליו חיים באר, שיורם הוא אדמור חילוני. ובאמת בעניין הזה, זה לא רק, הוא לא היה בעל התפיסה שאנחנו הרבה פעמים מדברים עליה, שהיהדות היא תרבות. זה סו היה מעבר לזה. זה היה הרבה מעבר לכך. יורם זה לא היה יהדות שהיא תרבות. יורם ראה ביהדותו למעשה את זהותו. כלומר, אם אני יהודי, אני צריך להיות בארץ ישראל. אני צריך לחיות פה, כי אחרת, מה אני עושה פה? זאת אומרת, הוא ממש התכוון לכך שזה מה שמחבר אותו לחיים פה. ובצד השירים היפים כמו השירים על ארץ ישראל שאנחנו כולנו מכירים אותם, מארצנו הקטנטונת וכו' וכו', צריך לזכור שהיה לו קשר, כמעט הייתי אומר, רוחני עם ארץ ישראל, והוא לא הסתיר אותו. ולכן העיסוק שלו ביהדות, פעם שאלתי אותו, אם כך, מדוע אינך עוסק בעניין של דברים, יצירות על ארץ ישראל במקורות היהודיים, בהגדה, במדרש, בסיפורי חסידים, ובאמת הוא אמר, כל מה, אתה יודע מה זה, באיזשהו מקום, זה חלק ממני, אתם צריכים לזכור שיורם בא מבית ליטאי, והוא לא היה חסידי, הוא לא היה חסיד, אבל הוא נשם כאילו את הרוח, את הנשמה החסידית. הייתה לו נשמה, ולפני כמה חודשים שישבנו לארוחת בוקר, ארבעתנו, זאת אומרת, יורם ואשתו בתיה ואורית ואני, כפי שהיינו עושים אחת לחודש או קצת יותר, ואני שואל אותו, מדוע לא תעשה משהו עכשיו, אחרי שסיימת את הפירוש על משלי שאני אספר עליו, מדוע שלא תעשה משהו בנושא הסיפור החסידי? ואז יורם אומר לי, בהחלט, בהחלט, זה מאוד מעניין אותי, אבל מה קרה? יורם היה בעצם דבוק לתפיסותיו, לדעותיו של המגיד מדובנה, רבי יעקב קרנץ. ואם הייתם שואלים את יורם סיפור, הוא תמיד היה מתחיל עם סיפור מהמגיד מדובנה. ולמשל, כשהוא עושה את הספר הזה, שעוד אומר עליו משהו, שמחת תורה, הספר על פרשות השבוע, אז
ויש פה הקדמה וכו' וכו', אז הוא מספר שהוא מביא את הסיפור ומצטט את המגיד מדובנה, שהמגיד מדובנה בא פעם לעיירה, ומספר על, שהמגיד מדובנה סיפר על יהודי שבא לעיירה, ושואלים אותו, והוא שואל את האנשים, זה יום שישי אחרי צהריים, מה אני עושה? איפה אני שם את הסוס? אז היהודים אומרים לו, תשמע, תקשור את הסוס לשבת על יד הבית של הרבי. אז הוא אומר להם, על יד הבית של הרבי, איך אני יכול? אז הם אומרים לו, הרבי קושר כל דבר לפרשת שבוע. ויורם אומר, אם הרבי קושר כל דבר לפרשת שבוע, גם אני קושר כל דבר לפרשת שבוע. ולכן הספר הזה, יש לו הקשרים וקשרים, שצריך בכלל לעקוב איך הוא מביא את פרשת השבוע. אבל הספר הראשון של יורם, ביהדות, שאני קורא לו ממש ספר ביהדות, זה הספר הזה, אתם יכולים לראות אותו, שמע בני. שמע בני, זה ספר שמביא את הקלאסיקה שבקלאסיקה של ספרות המחשבה והמוסר היהודי, ויורם אסף פה מעשרות ספרים. ואני יכול לראות, אתם יכולים לראות, הוא אסף פה דבר שבעצם מבהיר קצת איך הוא עבד. רגע, זה הוא עשה בספר הזה. אחר כך זה בספר השני, הוא עשה את זה כדי להבהיר מה הוא עשה, הוא הלך ועשה מפה, הוא לקח מפה של העולם, ותכף נראה אם זה פה או שם, אחד משני הספרים הראשונים, הוא עושה מפה, ובמפה הוא כותב את מה שרבים לא יודעים, או הנה המפה, תסתכלו על המפה, הוא מביא מפה, ועל המפה הוא כותב, כותב יורם על המפה, מצוינים כל האישים שאותם הוא ציטט, עשרות חכמי ישראל, הוא מציין את השם שלהם על הארץ או על המאיר שבה הם חיו, וכותב את שנות חייהם. אתם יכולים לראות, כולם מופיעים פה עם שנות חייהם. ויורם בעצם עושה את זה, וכותב את הספר, כאשר הוא אומר לנו, הנה, אני בעצם רוצה לתת לכם קצת עצות ורעיונות. והוא מספר שיום אחד הוא נפגש עם הרב יהודה עמיטל, זכר צדיק לברכה, והרב עמיטל אומר לו, תשמע, מגיע לך תודה. על מה מגיע לך תודה? שבירכתי ברכת הנהנים. מכיוון שמצאתי בספר שלך ציטוטים שלא ידעתי. הוא אומר, אם הרב עמיטל אומר לי תודה, אז כנראה שעשיתי משהו, ותרמתי משהו. באמת הספר הזה צריך לראות, הוא בנוי ממש מעצות לאורך כל הדרך. בריאות הגוף והנפש, יצר לב האדם, פרנסה ומשפחה, שמירת הלשון, דרך ארץ, מעלות החוכמה, וכל נושא כזה מחולק לתתי נושאים. ואני בוחר לתת לכם עצה אחת, הרי אנחנו כרגע במגפה וכו' וכו', אבל יש לי יורם פרק שנקרא נימוסי שולחן, והוא בעצם נותן לנו עצות, עצות שהוא מוצא בספר שנקרא שולחן על ארבע. וברור שהספר הזה נבנה, השם שלו, על יסוד שולחן ערוך. אז הוא אומר, הוא מביא יורם את הציטוט הזה, תדע כי כל האדם על שולחנו ייבחן מיהו, ושם יתגלו ויתפרסמו מידותיו. צריך שיהיה אדם צנוע באכילה ושתייה, ולא יאכל ולא ישתה בעמידה. לא יאחוז אדם בידו פרוסה, ואם עשה כן, הרי זה רעבתן, ולא ילוק הקערה באצבעותיו, ולא יאכל שום ובצל מראשו, אלא מצד העלים, ולא ינשוך הפרוסה ויתנן על חברו, ולא ייטול את הכיכר בשיניו ויחזירן על תוך השולחן. אין מסתכלים בשולחן בפני האוכל, ולא בקערה המונחת לפניו, כדי שלא יתבייש.
אכל בעל הבית קודם האורח, הרי זה מגונה. וכך זה הולך עצות לכל דבר. למשל, יש פה עצה מהמגיד מדובנה, סדר החשיבות של האורחים בסעודה. נותן פה פירוט איך צריך לתת ולהושיב את האנשים. אני לא אכנס לכל העצות שיורם נותן פה, באמת ספר גדוש, ואם רק כל אחד מאיתנו יקרא אותו, פתאום הוא יבין שיש איזה דרך שלפחות חכמים הציעו במשך השנים להתנהגות היומיומית שלנו, מה עושים ואיך חיים. אחרי שהוא מוציא את הספר הזה, הוא מוציא ספר נוסף באותו פורמט, בדיוק, ממש באותו פורמט, באותה הוצאה, שני הספרים האלה יוצאים במסגרת ההוצאה לאור של משרד הביטחון, והספר הזה נקרא, ואהבת ללכת עם האהבה לאורך כל הדרך. והספר הזה גם כן יורם נותן פה ומצטט מדבריהם של חכמי ישראל ב3,000 השנים האחרונות, ונוספו עליהם, אמרות קצרות מאוצר החוכמה העממית ותביעת העין של עם ישראל. הביא לקורא הישראלי יורם תיארלב. זאת אומרת, יורם לא מביא פה מדבריו, הוא מביא פה דברים אחרים. ואני יכול לומר שיורם, אם יש מילה שמתאימה לתאר את אישיותו של יורם, זה באמת ואהבת. כי יורם אהב כל דבר. הוא אהב את כולם, את כולם. אני לא חושב שמישהו פעם רצה להזיק לו, אבל אם מישהו רצה, יורם סלח ומחל לאבונותיו עוד לפני שבכלל זה התחיל. זה, כזה היה איש. ויורם כותב בהקדמה לספר הזה, דעו כי אבות אבותינו שראו את הכל ואמרו הכל, לפעמים ברמז קל ולפעמים ממש בקול, השאירו לנו צו של חוכמה, להפנות את משאבי הרגש לאהבה הנעימה, גם מעבר ליחסים בינו ובינה. ולכן הספר הזה מחולק לפרקים, מאוד, זה מאוד מעניין. אהזק המוות אהבה, אהבת המשפחה, אהבת הזולת, אהבת הטבע, אהבת הבריאות, אהבת החסד, אהבת החיים, אהבת עם וארץ. ואני בחרתי לכם קטע אחד שלקוח מתוך הספר אחד, והוא פה מביא באמת כקטעים רבים מאוד, אבל אנחנו, אתם יודעים, נמצאים בימים של מגפה, ואז אנחנו נקרא משהו מהקטע על חולים ורופאים. אז הוא מביא קטע, קודם מביא קטע מהקיצור שולחן ערוך, התורה נתנה רשות לרופא שירפא, ולכן אין לו לחולה לסמוך על הנס, אלא חייב להתנהג בדרך העולם, לקרוא לרופא שירפאו, אסור לסמוך על הנס במקום שיש סכנה. לכל מתנגדי החיסונים, הייתי קורא את המשפט הזה, שלקוח מתוך קיצור שולחן ערוך. והוא אומר כך, כל זמן שתוכל להינצל על ידי ממון, הוא מצטט את רבי נחמן, כל זמן שתוכל להינצל על ידי ממון, אל תשתמש בתפילות. זאת אומרת, קודם כל תלך לרופא. אינו סובל מרירות הרפואה, אלא מי שנחשף לבריאות. מי שיש לו סממנים, תרופות, וחברו חולה וצריך להם, אסור לו לעלות בדמיהם יותר מן הראוי. זאת אומרת, יש פה ממש פרקטיקה איך צריך לעסוק באנשים שהם חולים, ויורם מצטט לנו פה כמה וכמה דברים, ואז הוא גם פעם הסביר שהוא רוצה בעצם שאנשים יתאפיינו או שיאהבו יותר אחד את השני. אני הולך לספר נוסף של יורם, וזה הספר שמחת תורה. אתם יכולים לראות אותו, שמחת תורה, והספר הזה מצוי, גם היום אתם יכולים למצוא אותו,
מאחר וקראתי את הספר לפני שהוא, יש פה כל מיני הקדשות על הספרים, אבל פה יש הקדשה מעניינת, כיוון שהוא ביקש שיקרא את הספר קודם, אז אחר כך כשהוא נתן לנו את הספר, הוא כתב לדורית ויואל, והגיתם בו יומיים. זאת אומרת, לא, אל תסתפקו בזה, אלא תקראו אותו יומיים. והוא כותב פה הקדמה מאוד מאוד מעניינת. הוא כותב, אתם יכולים לראות, השם של יורם הולך מלמעלה למטה, ופה במשפט הראשון זה שם השם המפורש, י' ק' ו' ק'. והוא אומר ככה, יעזרני הבורא ויורני הנתיב, ויסיר כל מכשול מעיניי וליבי. ועברה בין השיטים להראות לבניי ולנכדיי, ועליהם השלום גם לאבי וסבי, רק רש, המעט מן הרב, שנגלה לי קו לקו, מסודות התורה, ביותי זקן וסב. מן, מעשה דבור על אופניו, וקל וחומר וגזרה שווה, ודבר הלמד מענייניו. תת, תואר כוונותיי ונקיות לשוני, יעמדו לקורא ההולך בדרכי. היי, הלוך ובכו ילך, הלוך וחייך, הלוך וחזור וקרא בחי. רש, רוב שרפיי להבין וצפונותיי לגלות, כי מצר עולמי כקוף המחת, למד לראות כי גדול השם והולך עם האיש, ההולך עם התורה בלי מורה ופחד, בית, בחיוכו הטוב יראינו הדרך וירבנו ברכה ושובה בנחת. תשימו לב איך שהוא לוקח בחריזה את השם שלו, כמו שהיו עושים אלה שכתבו את ה... פיוטים בימי הביניים ובשפת של המאה ה-16. ואז הוא מביא, אני לוקח עכשיו, אנחנו בשבת הקרובה נקרא את פרשת יתרו, אקרא לכם סיפור קצר מהדרשות של יורם בשיטה של המגיד מדוגמה. מעשה באדם אחד שברא בא אל הרב ואמר לו, רבי אתה חייב לעזור לי, גנבו לי את האופניים, והאופניים הם כלי התחבורה שלי וכלי העבודה שלי, וכל פרנסתי תלויה בהם. שאל אותו הרב, אתה חושד במישהו מהקהילה שלנו? חס וחלילה, ענה האיש, כולם יהודים כשרים. אמר לו הרב, אני אתן לך עצה. בשבת הקרובה עומדים לקרוא בבית הכנסת את עשרת הדיברות. אתה תלך לבית הכנסת, תעמוד עם הפנים מול הקהל, וכשיגיע הקורא ללא תגנוב, אתה תראה בן אדם אחד מסמיק. זה הבן אדם שגנב לך את האופניים. האיש מודה לרב ויוצא לדרכו. ביום ראשון בבוקר מגיע האיש של הרב, על פניו שפו חיוך של עושר והאופניים בידיו. אומר האיש לרב, באתי להגיד לך תודה על העצה שנתת לי. אתה הצלת את חיי. שואל אותו הרב, באמת הלכת לבית הכנסת? הלכתי. ועמדת כשפניך מול הקהל? עמדתי. ובאמת בלא תגנוב מישהו הסמיק? לא, לא, אומר האיש. בלא תנאף, נזכרתי איפה השארתי את האופניים. אז זה הספר שעליו נאמר, דרשות נחמדות מפז, מלאות הומור וחוכמה על כל פרשות השבוע. ואני אומר לכם, כדאי לכם לקרוא את הספר הזה, כי הוא פשוט מחיה. אתם קוראים, אתם יכולים ללמוד, למשל, הוא שמדן בעשרת הדיברות וכו', הכל, אבל ברוח שזה נכנס אליך. הספר האחרון ביהדות שיורם פרסם עוד בחייו, זה על ברכי אבות. אתם רואים את ברכי אבות, ואליהו, זה פירוש מרענן למסכת אבות, וזה ספר שהוא הקדיש לאשתו בתיה, שהייתה איתו ממש עד הרגע האחרון, והספר הזה יצא לפני כמה שנים, ב-2016, וגם בו הוא כותב הקוסיכון של השם שלו.
לא אקרא לכם את הקריסטיכון הפעם, אבל גם פה בפתח הספר הוא נותן שוב פעם עם השם המפורש, ויורם תהרלב, אפשר לראות את זה בספר. הספר הזה הוא באמת ספר מאוד מעניין, משום שהוא הולך בדרך של ראייה עכשווית של מה שכתוב בפרקי אבות. הוא לא בורח משום דבר, הוא גם מביא בהתחלה על כל משנה בפרקי אבות, הוא בהתחלה מביא, הייתי אומר, פירוש מילולי. זאת אומרת, לרבים מאיתנו שנמצאים כרגע בזום, לרבים מאיתנו הייתי אומר, זה בערך מה שפנחס קהתי עשה. ואחר כך הוא נותן את הדברים שלו. זאת אומרת, הוא מביא קודם כל את הדבר, הייתי אומר, שמפרש, ואחר כך הוא קצת מקל. למשל, יש לו בסוף כל משנה, יש לו מה שנקרא צוהר לטבע. ואז הוא אומר ככה, על שלושה דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום. על, בגלל שנאמר, על שלושה פשעי דמשק. מה זה על השלושה, על שלושה? זה משחק מסוים. הרי זה יכול להיות גם על שלושה אבות, בגלל שלושה אבות. על שלושה דברים העולם עומד, בגלל שלושה דברים העולם עומד ואינו מתקדם, בגלל הדין, בגלל האמת ובגלל השלום. בעניינים אלה אסור שהעולם יעמוד בחיבוק ידיים. הרוצה לקדמם באמת ירדפם. על הדין נאמר, צדק צדק תרדוף. על השלום נאמר, בקש שלום ורדפהו. ועל האמת נאמר, אמת מארץ תצמח. אם כן, שום דבר לא עומד. עכשיו, יש משהו רע בפירוש הזה? לא, הכל נכון. כל התיאור הוא נכון לגמרי. זה לא הפירוש שהוא מביא המילולי על שלושה דברים העולם עומד. אבל אם נסתכל בפרקי אבות, נניח אפילו בפירוש המורחב שעשה רבנו הרב לאו בכרכים שהוא הוציא על הפרקי אבות, גם הוא מביא דברים מהסוג הזה, כי הוא לא בסגנון הזה, אבל הוא מביא אותם כשהוא מביא סיפורי חסידים, והוא מביא אגדות ומדרשים, ויורם ידע אגדות ומדרשים מהבית. אם היה ספר שיורם יצא איתו מהקיבוץ, והוא ידע אותו פחות או יותר בעל פה, מעבר לתנך, והוא תמיד אמר, אני לא מבין למה לא לומדים תנך, זה היה הספר האגדה. כמו שנעמי שמר סיפרה, שאביה, שגם הוא בא מליטה, היה קורא לה כל ערב מספר ההגדה, כך היה אותו דבר אצל יורם. אביו הקפיד לקרוא לו כל יום קטע מספר ההגדה. ובסוף, למי שיש זיכרון, זה נשאר בראש. עכשיו, בשנים האחרונות, יורם כתב ספר נוסף, וזהו פירוש לספר משלי, יורם השלים אותו, מסר אותו לידי הוצאת זמור הביטן, שהם המו"לים היו שלו, אבל הספר הזה עוד לא יצא, ואני מקווה, אני מנסה לעזור ככל שאני יכול, שהספר הזה יצא, משום שהוא כבר עבר את הסדר הראשון, ואני מקווה שיצא לאור. גם פה, יורם מסביר את מה שעשה, והוא אומר, נכתב בידי יורם תהרלב על פי צוואת שלמה המלך. אוהב תהרלב, חן שפתיו, ראהו מלך. זה פסוק מספר משלי. אוהב תהרלב, אוהב, אני את תהרלב את פירושיו. חן שפתיו, שפתו החיננית, ראהו מלך, אני חבר שלו. ואז הוא בעצם מביא פירוש לכל פסוקים בספר משלי, ויורם אומר בהרבה מקומות ששאלו אותו מי הדמות שלך ומי את מי אתה היית, אם מי היית רוצה לשבת לקוס קפה, אז הוא תמיד היה אומר עם שלמה המלך החכם באדם, והוא תמיד היה אומר אני הייתי רוצה לשבת עם שלמה המלך. אז אין תימה שהוא כתב פירוש לספר משלי ברוח שלו, אבל אני חייב לומר, זה אמנם ברוח
קלה, אבל ברוח שהקורא בין זמננו יכול דרך הרוח הזאת לקבל את ספר משלי וממש ללמוד אותו, כי לא כולם קוראים את ספר משלי, ואני לא יודע בכלל, אבל זה ספר שבאמת יכולים לראות שיש חיבור של ממש בין הספר הראשון של יורם, של שבט מוסר, לבין הספר האחרון של משלי, כשבאמצע יש שמה בני ואהבת, ושני הספרים על ברכי אבות ושמחת תורה, יש חיבור. יורם רוצה, הייתי אומר, להפוך אותנו לאנשים טובים יותר, יהודים טובים יותר, יהודים בעלי השקפה יהודית, לא שכמו שאמרתי שהם הולכים אחר הבוקר ומתפללים כל יום בתפילת שחרית. לא, זה לא היה הרעיון של יורם, והוא גם לא חשב על זה. והוא גם הציר שלו. הוא אמר, אני חילוני מתוך השקפת עולם, אבל אני יהודי גם מתוך השקפת עולם. והשקפת עולם של יהודי זה לדעת את העולם היהודי. וזה מה שהיה חשוב לו. ואני יכול להמשיך עוד על הספרים, אבל אני רוצה עוד לנצל זמן כדי לומר כמה דברים גם על השירים של חלק מהפזמונים שיורם כתב, ומת הוא כתב וכתב. אתם יודעים שיורם עצמו אמר שהוא כתב כ-1,000 פזמונים, ואליהו הכהן, הייתי אומר, הכהן הגדול של הזמר העברי, הוא שקיבל על כך את פרס ישראל, כבר אמר על יורם שהוא הכהן הגדול של הזמר העברי, שהוא המשורר והפזמונאי היהודי ביותר בין מחברי השירים בארץ. ונדמה לי, והוא מדגיש, אפילו יותר מנעמי שמר. תשימו לב, אנחנו מזהים את נעמי שמר הרבה פעמים, אבל אם אליהו הכהן אומר שיורם יותר, זה סימן שהוא בדק את העניין, כי אין מי שיודע כמוהו. ולכן, אני חושב שכאשר עוסקים בזמרה של יורם, צריך לראות איך הוא משתמש. ואצל יורם, הכתיבה או השימוש בביטויים מקראיים, בחצאי פסוקים, במילים ייחודיות בתנ"ך, אצל יורם זה טבעי. זה ממש זורם לו מתוך האצבעות. צריך לראות שזה לא איזה משהו שהוא מחפש לחבר או ליצור משפט יפה שמתחיל במשהו. לא, זה אצלו טבעי, זה זורם אצלו. ולכן לפעמים יוצאים לו ממש שירים תנכיים שהייתי אומר, אנחנו כבר מכירים אותם, אנחנו שרים אותם, אנחנו יודעים אותם, אבל אני רוצה לדבר על חלק מהשירים, או על כמה שירים, מתוך ההמון הגדול הזה. אני חושב שאני ככה בדקתי לעצמי ברשימה שנותנים בשירונט את השירים של יורם, אני חושב ש... בלפחות 10% משיריו יש מרכיב יהודי מאוד מאוד משמעותי. אבל אני רוצה, ויורם אומר, אני אקריא לכם קודם את מה שיורם אומר. הוא אומר, כשמראיינים אותו, בדור שלי, דור התנך, לא היה צורך לומר מי האנשים הללו. כולנו הכרנו אותם באופן אישי. התנך בדור שלי היה אחד ממקצועות הלימוד החשובים בבית ספר. אך לא רק בבית הספר, גם בחיי היומיום היינו אפופים תנ"ך. הטיול השנתי היה לאתרי קרבות מהתנ"ך, ואפילו השמות שלנו נלקחו מהתנ"ך. בין בני גילי בקיבוץ היו הרבה שמות של גיבורים מהתנ"ך. יואב, יותם, גדעון, אהוד, נמרוד, אבנר, אבישי. ולכן אני לא יכול לעסוק בכל השירים, אבל אני רוצה להתמקד תחילה בשיר אחד, ואולי, זאת אומרת, להספיק גם עוד איזה שניים, שלושה שירים נוספים, כדי שתראו לאן זה בעצם הכיוון הזה הולך.
אז השיר שאני רוצה לדבר עליו תחילה, הוא לא נכתב ראשון, אבל אם נזכור שיורם פרסם את השיר הראשון ב-64, 1964, והשיר הזה נכתב בראשית שנות ה-70, אז אנחנו כבר יכולים להבין שהשיר הזה הוא לא מאוחר, הוא שיר מוקדם. אני רוצה לדבר על השיר שנקרא על כפיו יביש, אתם כולכם מכירים את השיר הזה, אין לי ספק. אני רק רוצה להגיד תודה שאיתנו גם נמצא חנן יובל, חברי הטוב, שחנן הוא, למי שלא יודע, הלחין את השיר שכולכם באמת מכירים ויודעים וכו' וכו', ונתן, הביא את השיר הזה עד כדי שאברום פריד, שאנחנו כולנו מכירים, שר אותו כבר כחלק מההופעות שלו, והשיר שנקרא רק תפילה עשה. ואני מניח שכולכם מכירים את השיר, ובאמת זה שיר שהתפרסם בביצוע של ירדן הארזי, ואחר כך שר אותו כמובן חנן, והיום רב אברום פריד הפך אותו לחלק אורגני מההופעות שלו. אז על כפיו יביא, זה שיר שיורם כתב בעקבות ביקור שלו בעיר רמלה, והשיר הזה בעצם, והוא שם פוגש יהודים, ומי שמכיר את האזור שבו הוא טייל, ועליו הוא כותב בעצם, זה האזור של השוק. למי שפעם היה בשוק של רמלה והלך, כשיוצאים מהשוק ירד לכיוון מזרח, יכול להבין, יש שם הרחוב של בעלי מלאכה, ושם יורם מסתובב. ולאנשים שהוא רואה שם, עולי צפון אפריקה, שאין להם כל כך הרבה פרנסה וכו', אבל יש להם המון אמונה, והאמונה הזאת מחזיקה אותם. והשיר אומר כך, ברחובנו הצער, גר נגר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר, איש אינו בא לקנות, ואין איש מבקר, ושנתיים הוא כבר אינו מנגר. והוא חלום אחד נושא עוד בליבו, לבנות כיסא לאליהו שיבוא, על כפיו אותו יביא לאליהו הנביא. זה שיר שאתם מכירים אותו בביצועה של רבקה זוהר. זה בעצם השיר שמאוד נודע בהופעה, שהתפרסם בהופעה של להקת חיל הים. והוא יושב ומחכה, כבר שנים חולם הוא שיזכה לו, על סודו שומר ומחכה לו, מתי כבר יגיע היום, ואז הוא הולך עוד פעם, ברחובנו הצער גר סנדלר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר, מדפיו הריקים מחוסים באבק, כבר שנתיים מונח המרצה הבסק, והוא חולם כי נעליים הוא תופר, בין על הרים ינבו רגלי המבשר, על כפיו אותם יביא לאליהו הנביא. וכמובן שהשיר הזה מבוסס על האמונה שאליהו הנביא בו יבוא, הנה אנוכי מביא לכם את אליהו הנביא, אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, ושאליהו עלה לשמיים ובעצם קרה מה ש... קרה, ואנחנו לא יודעים. אבל השיר הזה הוא יותר ארוך, ויורם בעצם, אני רוצה להתמקד בדבר אחד. יורם כותב על אליהו הנביא, ואם אתם זוכרים, אמרתי שהוא אומר כך בבית הראשון, והוא חולם עוד, חלום עוד נושא בלבבו, לבנות כיסא לאליהו שיבוא, על כפיו אותו יביא לאליהו הנביא. עכשיו, אני שאלתי את יורם, על איזה כיסא של אליהו אתה כתבת? אז הוא אמר לי, הוא חשב שאולי יש רק כיסא אחד וכו', אז אני אומר לו, על איזה כיסא של אליהו כתבת? אז אני אומר לו, תשמע, יש שני כיסאות, אצל יהודים יוצאי צפון אפריקה, יש שני כיסאות אליהו. יש הכיסא הידוע, שהוא הכיסא שעליו יושב הסנדק. זה כיסא אחד. אבל... בפסח. יוצא דבר. יש כיסא נוסף. והכיסא הנוסף הוא כיסא קטן,
שהיהודים תולים בסוכה בסוכות, שאם יבוא אליהו, הם יראו לו, הכנו כיסא. אני אומר לו, תגיד, היה כיסא קטן או גדול? אז הוא אומר לי, תראה, היה שם כיסא גדול וכיסא אחד קטן, ואני חשבתי שהכיסא הקטן זה המודל שהנגר עשה. לא שומע שום דבר. תשאלו בסוף. אז אני אומר לו, יכול להיות מאוד, אז הוא אומר לי, חברים, מישהו פה מדבר. ואז הוא אומר לי, טוב, אז עכשיו עברת לי נקודה קטנה, עכשיו לפחות אני יודע. ואז השיר ממשיך בבתים נוספים, שהוא בעצם מתכוון גם לירושלים וכו' וכו', אבל הכל בעצם בין על הערים יבואו רגלם הבשר, על כפיו אותן יביא לאליהו הנביא. זהו אותו אליהו שיום אחד אנחנו צריכים ומחכים שיום אחד הוא יתגלה. עכשיו, זה שיר אחד שבאמת שואב הרבה מאוד השראה במילים שלו. אני יכול להגיד לכם שלמשל, יש שם בית שהוא אומר כך, בירושלים ישנו איש לגמרי לא צעיר, שבנה הרבה בתים בכל פינות העיר, הוא מכיר כל סמטה, כל רחוב ושכונה, הוא בונה את העיר כבר 70 שנה. וכאן כמובן יש שוב פעם משחק מילים על יסוד הפסוק שנאמר, מה נעבו על הערים רגלי מבשר, משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועה, אמר לציון מלך, מלך אלוהיך. ומילותיו של יורם, על הערים ינובו רגלי המבשר. ויורם באמת מבטא פה הרבה מאוד תפיסות על העניין של אליהו הנביא, ביאת המשיח, הקמת בית המקדש, כל המסרים האלה שאדם מאמין שיש לו תורה, והוא מאמין ומקווה שיום אחד זה יקרה, אז כל הדברים האלה משובצים פה בשירים האלה של יורם. ואז יורם, באחד הפעמים, הוא אומר למי שמראיין אותו, הוא אומר למה הוא הולך על שירים מהסוג הזה, שירים שיש בהם הרבה מרכיב של יהדות, והוא אומר כך, אחרי מלחמת ששת הימים, היה בארץ גל של שירי ניצחון וטילה, אבל מתחת לפני השטח, החלו לרחוש גם זרמים מיסיים של אמונה בניסים שקרו לנו. את השיר על כפיו יביא, כתבתי שנתיים אחרי המלחמה, אבל אני חושב ששורה עליו רוח המסורת היהודית, וניתן למוצאה בין השיטים, שהרי אליהו הנביא נחשב למבשר ביאת השלום. לפני בוא המשיח יבוא אליהו הנביא כדי לבשר את בוא. אחריו יבוא משיח בן יוסף, יארג במלחמת גוג ומגוג. ורק אחריהם יבוא המשיח המתי, משיח בן דוד, ויביא את הגאולה השלמה. ואחד השירים האהובים עליי, בעיקר בגלל אופיו העממי. יש פה איזה הפרעה, חברים. רון וייס, תשקיע את עצמך. הוא מעלה על פני השטח בעלי מקצועות יומיומיים, כדמותם נזכרת הרבה בשירי העם היהודיים ממזרח אירופה, אך כמעט לא מופיעה בשירים העבריים. זאת אומרת, ליורם היה אינטרס מובהק ורצון מובהק לתת ביטוי הייתי אומר, לעולם היהודי, וזה עוד שהוא לא מתחיל בכל הייתי אומר, ההתקרבות הגדולה שמביאה לספרים, אבל זה כבר מגיע לכך שהוא רוצה לתת ביטוי לעניין שהוא חש בו, הייתי אומר, משק כנפי המסורת כבר עובר עליו. יש לו שיר נוסף שגידי גוב שר בפסטיבל הזמר, ב-1973, ושם זה השם השיר, הוא יעלה ויבוא. והשיר, אתם, מי שמתפלל יודע ש,
יעלה ויבוא זה ביטוי שבא מתפילת ראש חודש, יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וכו' וכו'. והשיר אומר כך, יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, יעלה על הר נבו, האיש אשר יראנה ואליה לא יבוא, יעלה ויבוא. נו, זה ברור לכם שזה משה רבנו. יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, על גלבוע כי גיבור יעלה נורא המלך, והחרב בלבבו, יעלה ויבוא, שאול המלך. יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, על הר תבור, הברק אשר הגיח והאש בעקבו, יעלה ויבוא. שוב פעם ברור לכם, זה ברק בן אבינועם. ברק זה נשמע יפה, אבל זה ברק בן אבינועם שמצטרף לדבורה במלחמה. הלאה, יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, לקרמל בנתיבו הנביא שרחב אש, שרחב אש לו בשמיים רחובו, יעלה ויבוא, ומי הוא אם לא? אליהו הנביא. ואתם יכולים להבין שלכל אחד יש לו פסוק, למשל אצל משה עלה על הר הנביא, העברים הזה, הר נבו אשר בארץ מואב, או אצל שאול בנופלו על חרבו, ותכבד המלחמה על שאול, וימצאו המורים אנשים בקשת, ויחל מאוד מהמורים, ויאמר שאול לנושא כליו, שלוף חרבך ודוקרני בה, פן יבואו הערלים האלה וידקרו לי, ויתעללו בי. והברק, נאמר במפורש, יעלה אל הר תבור, הברק אשר הגיח והאש בעקבו, ותאמר דבורה אל ברק, קום כי זה היום אשר נתן השם. ואליהו, ויהי באברהם, ואליהו אמר אל אלישע, וכל זה האירוע בכרמל. זאת אומרת, אנחנו רואים במפורש, יש פה שלוש פרדות, פרדה משון, פרש י' פרדה מאדם, בכל המקומות זה קשור באדם, פעם אחת נפרדים, והפעם האחרונה אנחנו רואים בעצם את הציפייה של יהו יבוא. אני רוצה להזכיר עוד שיר אחד שנקרא משה משה. אתם ודאי זוכרים, זה הביצוע של להקת הנחל בתוכנית מהנחל באהבה, ו שם נאמר, משה, משה, איזה נביא, תורה כל כך גדולה, תורה כל כך טובה הביא. מעל ההר בשעת ערבית, ירדו עם לוחות הברית, אמרו כולם, מהר ניגש, יש לזקן דבר חדש. אמר משה, לא יהיה לכם, אל מלבד אלוהיכם, אמרו כולם, ודאי ודאי, אחד מספיק לנו ודאי. אמר, כבד את ההורים למען תאריך ימין, למען זה על דיברתי, הן אכבד, גם את זקנתי, אין לכבד גם את זקנתי. אמר זכור את השבת, אמרו כולם, נזכור לעד, גם אם תוסיף כל יום מועד, אנחנו כלל לא נתנגד. נו, אתם מבינים כבר שזה הולך בעצם לאותו אירוע שקשור במתן תורה, והשיר על משה כבר, הייתי אומר, מצד אחד הוא באיזשהו מקום רוצה קצת, הייתי אומר, להכניס את הסיפור של בני ישראל במדבר ואת קבלת התורה באיזושהי צורה שונה ממה שאנחנו מכירים. אבל בסופו של דבר, כשיורם כותב את השיר הזה, ולימים הוא יגיד, אני לא יודע כמה אנשים מכירים את עשרת הדיברות מקריאה בתורה, וכמה הכירו אותו ומכירים אותו בזכות השיר שלי על משה משה. אז צריך להבין פה, שום שיר ושום דבר שיורם עשה, הוא לא, הוא, זה היה נביאה שבאה מתוך נשמתו היהודית החמה. הייתה לו נשמה יהודית חמה. הוא לא רצה בשום דבר לפגוע. הוא בהתחלה כתב שירים שהוא חשב שזה יהיה הדרך לערב גם אחרים, ואחר כך הוא מגיע למסקנה שכדאי לעבור לספרים. אבל אני אסיים אולי בדבר אחד. ואני רוצה לומר אותו בהקשר ליורם, כי באמת באחד מאותם מפגשים שלנו, אני שאלתי אותו פעם, כשהוא, זה היה במפגש שהוא נתן לי את הספר, העביר לי את הספר, את כתב היד של משלי, של פירוש שלו, אז אני שאלתי אותו שאלה, ואמרתי אותו, יורם, מה יותר חשוב בעיניך? הספרים או השירים והפזמונים?
ויורם אמר לי דבר אחד, מאוד ברור, את השירים שלי יודע הדור הזה, עוד דור, אולי ישירו אותם, אולי לא ישירו אותם, איך הוא אמר, הלוואי וישירו שיר שלי אחד בעתיד לבוא. אבל, וזה לא שאלו אותו, אני הוא אמר, כן שאלתי, אבל, הוא אמר, את הספרים שלי יקראו בעוד דור, בעוד שניים, בעוד שלושה, הספרים שלי, זה מה שאני משאיר. ואני חושב שאם יורם בנשמתו היהודית החמה השאיר לנו, זה שירים, אבל הוא השאיר לנו הרבה ספרים, שחלק מהם ספרים חשובים, בעיקר באותו רגע שהוא כתב ספרים ביהדות, שזה בעצם, ואני אומר היום, אלה הספרים שמתחברים לארון הספרים היהודי. ולכן, בעל ברכי אבות, כשהוא מסיים את הספר, באמת אומר, בחלק האחרון שלו, הוא מספר, אני לא אקרא לכם את הכל כי זה ארוך, באמת זה ארוך, אבל אני אקרא קטע קצר. מאז פרסום פרקי אבות, כמו שנאמרו הדברים לאל, אבן הפכה הגולה לביתו של ישראל. וכל חיי העם מאז נעים על קו התפר, ולא פעם כבר הפכו לאיי אפר ואפר. אך תמיד תמיד דיוו אבירי הספר, בעלי הענווה, החוכמה והגדולה, שאת כל רוחם הרעיפו על עמנו בגולה. אבן שפרות ואבן חסדאי ואבן גבירול, רבי אהרון מקרלין הנקרא גם הגדול, והגרא אשר עתה את אדרת אליהו, ורבי חיים ויטל אשר מלאך הוראו, וזוכר קדמוניות הנקרא בן מתתיהו, הגאון רבי סעדיה ויתו רבנו אשי, והרב שלמה יצחקי המדהיר סוסי פרשי. פירוש רשי, השר יצחק אשר הנהיג את מגורשי איבריה, השלה אשר הוריד את הלוחות בטבריה, ורבנו אשכנזי על שכמו ילקוט שמעוני, ואיתו אבן עזרא שזכה לטעום רקוני, ועמנואל הרומי בעל מחברות הפורנו, שנדד בין רומא ונציה וליבורנו. זה ממשיך עוד ארוך, אני לא אקרא לכם את הכל, אבל אני כבר אומר לכם, יש פה ארון ספרים שלם. ואני פרסמתי את הקטע הזה, ואז בשיום שישי האחרון מצלצל אליי חברי יעקב פרוינד ואומר לי, בשבת זאת אני נותן דרשה בבית הכנסת על פרשת שבוע, אני הולך לקרוא את השיר של יורם על ארון הספרים שלו, ואני רוצה לוודא שאני מכיר את כל הספרים והמחברים. עברנו שם שם, ללמדך שמי שרוצה לדעת מה היה בספרייתו של יורם תהרלב, שיקרא את השיר האחרון או את המקמה בסוף הספר על ברכי אבות, וידע מה היה ארון הספרים של יורם תהרלב. יהי זכרו ברוך. תודה רבה. עכשיו אם יש שאלות. יעל, תודה רבה, זה היה מרתק. מה זה? זה היה מרתק, תודה רבה. מרתק ומחדש. בבקשה. מישהו רוצה לשאול שאלות? לא, אז זה מצוין. אני אוסיף דבר פיקנטי קטן, טוב? בבקשה. את הדיאלוג שלו עם היד. שימו לב, מי שמדבר זה חנן יובל. כן, בשלושרים. 1969, הוא כתב לנו שלושה שירים, אחד, האוהבים את האביב, שזה בכלל היה שייקספיר, אחר כך, האיש אשר הביא את הבשורה, ואז הוא כתב לנו אישה חסידה. אישה חסידה הייתה בחיי, יבא במבם, יבא במבם, אזכור לה את חסד נעוריי, בבם, ואז הוא מפרט איך היא עשתה את זה. אז ההומור שלו, היהודי, התחיל כבר שם, הערה קטנה. ללא ספק. חברים, עוד שאלות? יואל, יש עוד אנשים מההתיישבות העובדת, כמובן לא מהמזרחי, שפרסמו דברים דומים, מגבילים,
אני לא יודע, אני יכול לומר רק, בשבוע שעבר דיברו על זה ככה הרבה, והיינו באיזה מקום, ואמרו שיורם תהרלב אומץ על ידי הציונות הדתית, והפך להיות היוצר המשפיע. אז אני לא יודע כמה אנשים מהציונות הדתית קוראים וכו' וכו', אבל ללא ספק, יש לו היום מקום לדעתי מאוד משמעותי בתוך התרבות של הדור הצעיר הדתי, הציוני הדתי בישראל, ולא רק, כי יורם סיפר שבעקבות השירים היהודיים שלו, הוא זמן לביקור, לבלות בסוכה בכפר חב"ד, ושם אומר לו, הבן של המערך, כתבתי לכבודך שיר ברוח שלך, והוא קורא לו אותו. לא הבאתי אותו איתי, הוא פרסם אותו. זאת אומרת, באמת, אפילו חב"ד לא ראו בכתיבתו איזושהי בעיה שאפשר לפסול ולא לקרוא אותה. נכון, יש, היו לאנשים בעיות עם הספר הראשון, ותאר ליבנו, אבל נדמה לי שהסיפור הזה היה לפני 30 שנה, ומאז כבר הדברים חלפו, עברו, ואני מניח שבהוצאת זמור הביטן, ודאי מתכננים עכשיו, את העניין של הספר ההדפסה מחודשת. כן, מישהו פה שאל על השיר גלי ירדן, השיר שהיה שיר של להקת הנחל, מוטקה ודאי זוכר אותו גם. גם אני זוכר אותו. יש, חנן, אתה זוכר אותו, נו? אתה מהלהקה. כן, אתה מהנחל באהבה. אז חנן מכיר את השיר, שהשיר בעצם ברגע מסוים לא נתנו לשיר אותו יותר, אבל הוא נמצא לתקליט מהנחל באהבה, מי שרוצה לשמוע אותו, והשיר הזה בעצם, חנן, אתה יכול להגיד את הבית הבעייתי שם בעל פה, על הערבי וכו'. אז יש שם בית בעייתי, סביב היחס לערבים, מיעוט הערבים, מיעוט, לא יודע איך תגדירו, הערבים, וכדי, אני צריך פשוט להיכנס לזמר רשת כדי להוציא את המילים, אבל אם אתם רוצים, תעשו באינטרנט גלי ירדן, יורם תהרלב, ויופיע לכם השיר, ותוכלו לראות איך הבית, נדמה לי זה הבית הרביעי, בעצם הוא הבית הבעייתי. אז בסדר, האם זה אומר שיורם היה איש בעל תפיסה לאומית? תעזבו, לא ניכנס לזה, הכל נכתב עוד ב-66, להקת הנחל ענתה, הנחל, מהנחל באהבה, הם עבדו על זה חנן, נכון, ב-65 עבדתם על זה. ב-65, הבמאי היה שייקה אופיר, המדריך המוזיקלי היה יאיר רוזנבלום, המעמית שלנו היה דני ליטאי, כולם כבר לא איתנו, ויורם כתב מסכת התיישבות שלמה, לא רק את השיר הזה. ששישה שירים מופיעים של במסגרת המסכת של ההתיישבות בארץ ישראל, והשיר הזה הוא אחד מהם. אוקיי, אז זה בעצם הסיפור, הוא ירד בגלל הבית המסוים הזה, בעניין הצד הערבי, אבל לא ניכנס לזה יותר. יש עוד שאלות? יואל, גלי ירדן הולחן על ידי סשה ארגוב, אני מוכן לקרוא את הבית אם אתה רוצה. ערבי חמסן נתן עינו בחרמי עם רדת ליל, שומר עברי עם כלי זיינו, ניצב שם, תודה לאל. שמעתם? זה הבית. זה הבית, כיוון שאתם רואים, חנן אפילו לא זוכר את המילים, זה בצדק, והשיר לא, ממש לא אושר, ירד ו... אני לא זוכר אפילו פעם אחת ששמעתי אותו משודר אצלנו בכל ישראל, כך שנעזוב את הנושא הזה. אם אין עוד שאלות, אז תודה רבה. אני המשותף לתנועות הנוער הציוניות באשר הן, בני עקיבא, שומר הצעיר,
היו עשירה בציבור, והעשירים האלה במיוחד. כן. היו לו, לשירים שיורם כתב, היו הרבה מאוד מעלות חשובות. ותנועות הנוער אימצו אותם, ואיך הוא אמר, לא פעם אמרו לי, שאלו אותי אם אני יודע את הריקוד, כי אנשים לא ידעו את המילים. הוא אמר, מאיפה אני יודע את הריקוד? אבל לעשו מהם ריקודים. אז יש עוד? חברים, תודה רבה לכולכם. תודה רבה לך, יואל. נזכור אותו באהבה. יואל, היה נהדר. נפלא. אין כמוך, יואל. תודה רבה. תודה רבה. היה נהדר.